ננו. תודה. כ-40 אלף איש הגיעו אמש לעצרת הזיכרון ליצחק רבין בכיכר רבין בתל אביב. מיד אנחנו נדבר עם שניים שהיו שם, מימין ומשמאל. תחילה, האווירה והקולות שמביאים דנה ירקצי והצלם ניב אהרונסון מהעצרת של אתמול. לא נשכח מייסד ומרצח. 22 שנים אחרי רצח רבין, המאבק על נרטיב הרצח וצביון עצרת הזיכרון נמצא בסיאו. אני באה למחות על זה שמנסים להעלים את הסיבה לרצח של רבין. לא מוצא חן בעינינו האשמה הכללית, ההכללה הזאת, שכולנו אשמים ברצח רבין. מה שקורה כאן בעינינו זה זיוף. לא לטשטש את הוויכוח. לא להסוות את הוויכוח. לשקם את עצם הוויכוח. והשיקום הזה מתחיל בהבנה שהציונות לא שייכת לימין, המוסריות לא שייכת לשמאל, ובאופן כללי ערכים לא שייכים למגזרים. אנחנו עם אחד והם שייכים לכולנו. תודה רבה. השנה ניסו המארגנים לטשטש את המימד הפוליטי הטמון בה כדי לאפשר לכולם לקחת חלק. ואף בנו תמיל נועמים שאינו כולל פוליטיקאים, אך גם זה לא מנע מיור מפלגת העבודה לנצל את ההזדמנות לקמפיין. המנצחים כותבים את ההיסטוריה, ואנחנו מבינים שכדי לשנות את ההיסטוריה ושלא נצטרך לעסוק כל שנה באימום הזה, אנחנו צריכים לנצח. ולכן הדבר המרכזי שאנחנו נעשה כדי לשמר את מורשתו של רבין ולהמשיך בדרכו של רבין זה פשוט לנצח בחירות ולהחזיר את המחנה הזה למקום שהוא זכאי לו, שזה השלטון במדינת ישראל. גם שירת היחד של משה פרץ לא הספיקה כדי להסוות את המחלוקת העמוקה שכל מי שהביט בשלטים מיד הבחין בה. אלה שמנסים לגרום לכך שכביכול אנחנו פה באחווה, זה לא נכון. אנחנו לא פה בגלל האחווה, אנחנו פה בגלל חוסר האחווה שהייתה. אנחנו פה מפני שאיבדנו את האחווה בימים ההם. אני פה כדי לחבק. המחלוקות יכולות לחכות למחר. ובכל זאת, בין עשרות אלפי הנוכחים בכיכר יש מי שעוד לא איבד את התקווה. הוא מאמין שהערב הזה הוא התחלה של דרך חדשה, או לפחות רצוי שיהיה כזה. אחרי 22 שנה. מובילאי. הגיע הזמן שזה יהיה קצת שונה, קצת פחות תוקפני. אני חושב שזה חשוב ושזאת ההתחלה של שינוי שמתחילים לדבר על ההמשך, על העתיד, ולא רק להתעקע באסון שקרה לפני 22 שנה. יש ציבור גדול שמחפש את מה שמשותף, ואני חושב שזה מה שבאנו להגיד פה. איתנו עכשיו יריב אופנהיימר, שלום עכשיו, ומאפרת מצטרף אלינו ראש המועצה עודד רביבי. שניכם הייתם שם אתמול, ואתה יריב, אני אתחיל איתך. אתה לא מרוצה? אני לא מרוצה מהתכנים של העצרת. אני חושב שהעצרת הזאת בעיקר שידרה שהכל בסדר, אנחנו יכולים להיות עם אחד, יש שני צדדים למטבע, ויש הסתה וקיצונים משני הצדדים, והם שווים. לא דיברו על הנושא המרכזי. הנושא המרכזי, מה לעשות? יש בימין הישראלי קבוצות רדיקליות שמונעות בין היתר מהשקפת עולם דתית, וכל עוד השלטון מיישר איתם קו, הכל בסדר, אבל ברגע שהשלטון מקבל החלטה אחרת, למשל, הסכמי אוסלו, אז הבלמים נשחקים, רצים קדימה, אומרים, מסיתים, ובסוף גם יורים. ואת זה צריך להגיד, אי אפשר לטשטש את המציאות הזאת. אז רביבי, אתה מגיע לשם, זה עלה לך בקושי להגיע ולדבר בעצרת? לא, בכלל לא. אני חייב להגיד שמהרגע שהוזמנתי, לא לקח לי יותר מדי הרבה זמן לחשוב על זה, ומיד נעניתי בחיוב. אני שמחתי על ההזמנה, שמחתי על ההחלטה ושמחתי גם על ההשתתפות. אני חושב שבסופו של דבר המסר של העצרת הוא מסר שהוא צו השעה במקום שבו אנחנו מרגישים שאנחנו במדרון חלקלק, ובמקום אולי אפילו יותר גרוע מאיפה שהיינו לפני 22 שנה מבחינת הפילוג שקיים בעם ישראל. האתגר כרגע הוא לבוא ולראות איך אנחנו יוצרים בכלל איזושהי התקרבות, איזשהו שיח בין שני הצדדים, וזאת בעיניי הייתה המטרה של הנאום אתמול בערב.
ולכן גם לקחתי חלק בעצרת. יריב, אין ערך בזה בכל זאת לייצר דו-שיח, או שלנצח אתם תמיד תאשימו את הימין, והימין יברח איכשהו ביום הזה ויסתתר, ובזה זה ייגמר? בהחלט יש ערך. גם אין לי בעיה עם זה שעודד רביבי הוזמן ודיבר. עם חלק מהדברים שלו גם הסכמתי. הבעיה היא בתמונה הכוללת. בסוף אפשר לבוא ולהגיד, אנחנו צריכים לדבר. השאלה אם אנחנו מדברים על המהות, על הבעיות, על הדברים האמיתיים שהם קשים. אבל המהות שלך לוקחת את זה 22 שנים. לא, אני לא לוקח את עצמי גם קדימה. אני מסתכל מה קרה מאז הרצח. אני רואה תופעת תג מחיר. אני רואה את ההצתה של משפחת דוואבשה, את ההצתה של מוחמד אבו חדיר. וזה שאין תהליך מדיני, שהימין בשלטון. כך שהתופעה הזאת של רציחות על רקע אידיאולוגי לא פסקה, והיא מגיעה מימין לשמאל. לכן אני בעד לדבר עם הימין. אני לא חושב שכל הימין אשם בזה. אני שמח שאנשי ימין גם באים להצהרות שלא תמיד נוח להם להגיע, אבל בואו נדבר על האמת ולא נתייפייף ונגיד אחדות בעם. ודרך אגב, זה תמיד אחדות מאחורינו. אם השמאל לוקח את השלטון, אז השמאל מפלג את העם, כי הוא רוצה לקיים את האג'נדה שלו. תשובה שלך, רביבי? אני מתקשה להבין את יריב. כל הדוגמאות שהוא מביא אותם, הכל הסתכלות אחורה. אני מנסה להסתכל על מחר, אני מסתכל לנסות לראות איך אנחנו מייצרים פה שיח. ואם אני עומד על הבמה, ואני בקהל של 85,000 איש, ואני בא ואני אומר שאני מוקיע ומגנה את רצח רבין, ואותם אנשים שרצו לעשות אתמול פרובוקציה עומדים בקדמת הבמה, וגם כשאני אומר שאני מגנה את רצח רבין הם צועקים בוז, אז אנחנו מבינים שאין פה באמת רצון לקיים שיח וללמוד ולהפיק לקחים. יש פה עדיין ניסיון לסתימת פיות. בסוף הם אותי לא עניינו, הם קבוצה קטנה. עודד, אתה בעצמך אמרת, עודד, אמרת בעצמך היום שמי שצעק בוז היה מיעוט קטן. רוב האנשים הקשיבו גם לעקיצה שנתת ליצחק רבין על הפלופלורים, קיבלו אותך בצורה מכובדת. השאלה אם אתה לא יכול לבוא ולומר, תן לי להשלים משפט. אמרתי בדיוק את הדבר הזה, שהמיעוט הקטן והצעקני שנעמד מקדימה הוא זה ששיבש את העצרת. בסופו של דבר, עשרות האלפים שעמדו מימינם, משמאלם ומאחוריהם, הקשיבו קשב רב, גם הפתיעו אותי ומחאו כפיים יותר פעמים ממה שציפיתי, וזו תחילתה מבחינתי של דרך חדשה, של לבוא ולראות איך אנחנו מייצרים שיח. יש המון דברים שעליהם אנחנו יכולים להסכים, והמטרה היא למצוא את הדברים שמאחדים ולא את הדברים שמפלגים. אם אנחנו רוצים להקים פה מדינה ולהמשיך לחיות במדינה הזאת, אנחנו צריכים להתעסק בעתיד, ולא מי האשים ומי הסית ומי רצח, כי העובדות יכולות להיחקר, אבל הן יוצרות רק עוד תחושה של גירות פצעים, שאני מעדיף לראות איך אנחנו מבריאים אותם ומתקדמים קדימה. השאלה, האם הוא בן ברית שלך? הוא יכול להיות בן ברית שלך נגד הקיצונים? בהחלט. אני חושב שיש אנשים בימין שהם נגד הקיצוניים, אבל הם צריכים לומר את הדברים בצורה מאוד ברורה. אם מחר בבוקר יקום ראש ממשלה שיקבל החלטה לפנות התנחלויות, יישובים, למשל מחברון, אחד המקומות הרגישים ביותר, כולם צריכים לומר, אנחנו יכולים למחות באופן דמוקרטי, להתנגד, להגיש עתירות לבג"ץ, מה לא? אנחנו לא נרים יד, לא נרים אבן, לא נוציא אקדח. ואת המשפט הזה אני רוצה לשמוע, כי זה בדיוק העניין שקורע את העם ברגע האמת. רביבי, אתה מוכן לומר משפט כזה? פה אני באמת לא מבין את האתגרים שיריב מנסה להציב לי. אמרתי אתמול מעל הבמה שאני כן לשלום ואני לא לאלימות. אני מגנה כל אקט של אלימות. רוב תושבי יהודה ושומרון הם מתפללים לשלום ונגד אלימות. אז מה אני צריך להוכיח שאני נגד אלימות? אני לא עשיתי שום אקט אלים, אני לא בעד אלימות, אני מגנה כל פעם שאני שומע שיש מקרה של אלימות. האתגרים האלה ומבחני הגינויים הם צריכים להיות מאחורינו. אנחנו מבינים בסוף מה העולם, מה המסרים והערכים שעליו אנחנו חיים. אסור לנו להיגרר אחרי הקיצונים שקיימים בשתי הקצוות ובשתי המחנות ומנסים לקחת את הוויכוח. איזה קיצונים משמאל אתה מכיר, עודד? תכיר לי אותם, את הקיצונים משמאל שנוהגים באלימות, שעושים תג מחיר, שמרססים. אי אפשר, אני מסכים איתך שלא כל הימין, אפילו מיעוט קטן בימין הוא קיצוני, אבל תראה לי את המקבילה לזה לשמאל. אי אפשר לייפות את המציאות ולהגיד זה תופעה כללית. זו תופעה שבסוף מגיעה מהצד שלכם, ולכן יש לכם אחריות לטפל בה. נו יריב, די כבר עם ההיתממות. ראית אתמול תצוגת תכלית בכיכר של אנשים שמפגינים בעד חופש הדיבור, אבל שעולה מישהו... צעקו עם השרוקיות, זה לא תג מחיר, עודד, זה לא להצית משפחה פלסטינית, זה לא לרצוח ראש ממשלה, זה לא להצית דין רודף. בואו נשים את הדברים בפרופורציה. בסדר, אתה צדיק, אתה צודק, וכל האמת נמצאת בצד שלך. יש לא קיצונים בשני הצדדים, אני לא בודק. אני, אתה, כן, אתה כבר אחד בטוח, רבותיי. כבר שבועיים את אותו דבר. ככה נראית אחדות בעם. בסופו של דבר, יש קיצונים. נחלוק את זה לשם שמיים, היא בסדר.
אני מודה לשניכם, תודה רבה על הדברים. אני חושב שרק הבנו את גודל הפער, ואני מודה לשניכם, תודה רבה. לא, אני לא מסכים, יעקב. אתה בכל זאת אופטימי. גם אני ועודדו פרשה. אני בהחלט אופטימי, כי צריך להבין שהיו שם מיעוט קיצוני, ומסביבם היו רבבות של מתונים, ויש הרבה מכנה משותף. ואם אנחנו נדע להתעלם מהקיצונים בשני הקצוות, ולא נמדוד עד בכמה הם קיצוניים ומי קיצוני יותר, ונכיר בעובדה שיש וקטורים שמושכים אותנו, ואנחנו צריכים להתגבר עליהם כדי להתאחד, אנחנו יכולים לעשות את זה. עם ההסכמה הזו אנחנו... שעודד היה אתמול בכיכר. יפה. תודה רבה לשניכם, תודה רבה. We'll be right back.